סוגיה דעלמא, אני אכתוב כאן, סוגיה דעלמא. עכשיו אני מתכוון, רבותיי, סוגיה דעלמא, אני מתכוון למהלך הכללי בכל עץ חיים. המהלך הכללי בכל עץ חיים, שזה בעצם מה שאתם תראו באופן תדירי, זה עובד באופן כזה. יש לנו את היושר שלה, כפי שעשינו. יש את פרצוף עתיק, שאכן לפי פשט הדברים, מלביש מטיבור דעת ולמטה. עד כאן זה חופף ודומה. אבל בעתיק אנחנו נלמד שיש את הגימל ראשונות שנקראות רדלה. רדלה זה ראשי תיבות רישא דלית ידע. אין השגה בגר דעתיק בדיוק מה יש שם. יש השגה איזה אפשרויות יש שם, אבל אין השגה ודאית בדיוק מה יש שם. זה נקרא רישא דלית ידע איניש, שכתוב באידרא רישא דכל רישא, רישא דלאו רישא, רישא דלה ידע ולית ידע מאי דאבי באי רישא. זה הלשון של הזוהר. אז הרמח"ל מדקדק דלית ידע מאי דאבי באי רישא. זאת אומרת, יש השגה ברישא, בגלל זה אנחנו נותנים אפשרויות כפי שאנחנו נלמד מה יש ברישא. אבל אנחנו לא בטוחים, יכול להיות שיש ככה, יכול להיות שיש ככה, יכול להיות שיש ככה, יכול להיות שיש ככה. אחד הגוונים המשתנים. רבנו הרמח"ל, בקלח פתחי חוכמה, פתח פ"ח. שם הוא כותב שהכל אמת ולפעמים זה הנהגות משתנות כל הזמן, שאי אפשר לדעת בדיוק איזה הנהגה יש שם כרגע. בין כך ובין כך, זה הגר דעתיק. ואז יש פה את השבע תחתונות של עתיק, זץ דעתיק, ועל הזת דעתיק מלביש עריך. עריך אנפין מלביש על הזת של עתיק. אז זה כבר לא דומה לפרק ב' משאר הניקוד. עוד. כאן, על עריך אנפין, גם הוא הגר שלו מגולים, כתר חוכמה וחצי מהבינה. ועל החגת של עריך אנפין מלבישים פרצופי אבא ואמא. על החגת של עריך אנפין. ואבא ואמא בסוגיה דעלמא הם נקראים קצרי הקומה. וזה גם לא דומה לכאן. גם כתוב שהם מלבישים על עיני שלהם. עוד, זה. פרצוף זה. כתוב שהוא מלביש בסוגיה דעלמא מטיבור דעריך ולמטה. כאן זה הטיבור של עריך. וזה מלביש מהטיבור של עריך ולמטה. אז זה גם לא דומה לכאן. כאן כתוב שזה מלביש על עיני של אבא ואמא. ונוקדה זה מלבישה מחזה דזה ולמטה. חזה, שליש תפארת, לא נורא. פה זה מתי שבאים מוכין דאמא, פה זה גם הבא, אפשר ליישב. אז אפשר להגיד שפה נוקדה זה שמלבישה עיני דזה, ופה נוקדה זה שמלבישה מחזה ולמטה, ופה מטיבור ולמטה, עוד אפשר ליישב את הדברים. אבל יהיה לנו קשה מעריך, מאבא ואמא ומזה. זה בסוגיה דעלמא. כן? ובן דברים, מה אתה צריך? של מה? של... אין לי. צריך... יפה מאוד. מובן רבותיי? או, כבודו שואל שאלה יפהפייה. כאשר אני אומר סוגיה דעלמא, מה אני מתכוון לסוגיה דעלמא? נראה לי, אם אני לא טועה, שאמרתי את זה. אבל יש מצווה בחזרת. ולכן, מכיוון שישנה מצווה בחזרת, אז נחזור רגע על הדברים. סוגיה דעלמא הכוונה, שלומדים את הסוגיות העיקריות, גם באורחות חיים, גם בעץ חיים. ולומדים שער עתיק, שער עריך, שער אבא ואמא, שער זה, שער נוקדה זה. ושם הרב מבאר בכל שער איך מלבישים הפרצופים. אז הרב מבאר ככה. סוגיה דעלמא, כוונה בסתמות. למה זה לא טוב? איך אנחנו כך בדרך כלל מפרשים? כן.